בשיעור עבודה על דמות, אני קודם כל מלמד להתחבר לעצמך. אני חושב שהדרך היחידה שאתה יכול לצבוע כל דמות היא רק מיוחדת לך, אוקיי? זאת אומרת, עשו נגיד את המלט אין ספור פעמים, אבל כל אחד עשה אותו בצורה אחרת. כל אחד הביא את האופי שלו לתוך הדמויות. ככה הם בעצם עובדים גם עם הדמיון שלהם. אני דורש מהם לעבוד ולפתח ולשאול שאלות כדי להבין לעומק יותר את הדמות הזו, ואיך משחקים אותה ואיך מקרבים את הדמות הזו כמה שיותר אליך. אני מלמד אותם גם שזה מאוד חשוב לתת את דעתך, גם אם אתה תעבוד על סט או גם אם תעבוד בתיאטרון, בכל מדיה, חשוב להביא את האינפוטים שלך, לא להתבייש. להביא את ההצעות שלך, להציע לבמאי, לתסריטאי, להציע דברים, כי ככה הדמות בעצם מתקרבת אליך.